som. Já tá tudo preparado, vem que o reggae é bom. Menina, fica à vontade, entre e faça a festa. Me liga mais tarde, vou adorar, vamos nessa. Gata, me liga mais tarde, tem balada. Quero curtir com você na madrugada, dançar, pular até o sol raiar. Gata, me liga mais tarde, tem balada. Quero curtir com você. ה-22 באוקטובר 2012, גבירותיי ורבותיי, אנחנו נמצאים כאן בכיכר אתרים בדיזינגוף ביום ההולדת של צחי קנדי. Gustavo Lima e você. Gustavo Lima e você. צחי, המון מזל טוב, מאחלת לך המון שנים של אושר, ממני אביבי. אם תתחתן עם מירי, היא תעשה את העוגה. עליי. מזל טוב. אנחנו רוצים להגיד לו המון מזל טוב, אושר ובריאות, אוהבים אותך. צחי קנדי, אח שלי, אוהב אותך מלא, דה, מעבדה זה יום חמישי, אבל בינתיים פה אנחנו נמצאים יום שני. צחי קנדי, שיהיה בהצלחה בליין החדש בדיזינגוף, אוהב אותך, טל חרמון, יוסי שוקרי מהשפלה, ואני מכבד אותך. בואי תספר לנו על צחי קנדי, איזה ילד הוא היה? סתם. חומד של בחור, אני מאחלת לו מזל טוב. ושהתחתן עם מירי כבר. ושהתחתן באמת כבר עם מירי, ונבוא לחתונה שלו. תעשה פרומו. מזל טוב צחי, אני אוהב אותך, הרבה הצלחה, אושר ואושר, ותתחתן עם מירי, ותעשה מה שטוב לך ואוהב אותך. רק בריאות, אושר והגשמה עצמית. הגשמה עצמית? זה חדש. גם בגיל 70 יהיה לו ריבועים. זה לא ריבועים, זה עיגולים עכשיו. צחי, אוהב אותך הרבה מזל טוב, בהצלחה, באמת איש טוב. מויה לורן אלזם חן אזולאי, באנו לבקר ולהודות ולהוקיר השותף שלנו צחי קנדי, המון מזל טוב, אוהבים אותך, ניפגש רק בשמחות. צחי קנדי, כמו בן שלי אתה, המון מזל טוב, ערב נדיר עם האיש והכובע. צחי, המון מזל טוב, אני מזמינה אותך אישית עם כולם פה ב9 לנובמבר, יום הולדת בנתב"ג אני חוגגת. אח שלי היקר, היחצן מספר 1 לפני הכל הוא חבר ואח. צחי זה מספר 1, כל היחצנים יכולים רק, אני לא רוצה להגיד מה. צחי מזל טוב, שבר את המקום. צחי, חיים שלי, שנחגוג עוד הרבה ימי הולדת ביחד, מתה עליך. צחי קנדי היקר, המון מזל טוב, ואנחנו מחכים לחתונה שלך ושל מירי. צריך קולבונים לשתייה? כן. לא, עוד לא. המון מזל טוב, צחי, אין עליך. החברות היו לו לפני מירי. אין מקום באצבעות לספור. צחי, הרבה מזל טוב. אושר ואושר. אנחנו מאחלים לך המון מזל טוב, אנחנו אוהבים אותך המון. חיים שלי, שאין לך מזל טוב עד 120. צחי, אוהבים אותך. עד שלא הרגו אותך כשהיית קטן. צחי, המון מזל טוב עד 120, הרבה אושר ואושר. Can you blow my whistle, baby, whistle, baby? Here we go.
יום הולדת של השנה. צחי, מה נשמע? וואלה, הכל בסדר, נראה לי. תשמע, עם השנים אתה רק משתבח. משתבח, ברוך השם. אני לא אתכוון. עם השנים אתה רק משתבח, תראה כמה בחורות יפות וקצת גברים. שנה שלישית ברציפות שאתה איתי, שנה שלישית שאני חוגג פה יום הולדת במסגרת המועדונים. אני יכול להגיד שאני נהנה, משתדל ליהנות, נלחם ביום הולדת עם מה שאפשר ולהוציא את הכי טוב שיכול להיות. יש לי את האישה שלי לצידי, ורק קדימה. תשמע, צריך להיות אמיץ בשביל איזה מקום חדש, והבאת את כל הבליינים, הבאת את כל הסצנה, מהשפלה ועד... יש פה מחיפה, יש פה מרחובות. אמצע שבוע, לא קל, אבל ברוך השם אתה רואה, אנשים מכבדים אותי, באו מכל הארץ. אתה חוגג פעמיים, גם יום הולדת וגם ניצחון? לא יודע אם זה ניצחון, אבל אני חוגג. זה גם מצע, אוקיי. דרך אגב, אחרי יום ההולדת העשירית שלנו כבר, יהיה לנו סוף סוף הצעה. בעזרת השם, מה שאמרתי גם כל הזמן, מה שיהיה זה לא יהיה במועדון. אוקיי, זה גם נכון. מה יש לך לאחל לו? מאחלת לו בריאות, שיצליח במה שהוא אוהב. שנייה. מה יש לך לאחל לו? מאחלת לו בריאות, שיצליח במה שהוא אוהב, ואני איתו, הגב שלו, מה שהוא רוצה, אני מאחוריו. ובהצלחה. בוא תגיד תודה לכל הבליינים שהגיעו. תודה לכל מי שהגיע, אני אוהב אתכם, אני יודע שבאתם לפה וכיבדתם אותי מכל הארץ, מהצפון, מהדרום, מרכז שכמובן איתי כל השנה. אוהב אתכם. And I know you like, so come on, push it on me if it feels alright. When you feel low and break me up, no, she doesn't mind, she doesn't mind.